שלום, כאן איתמר מהבלוג ספורט או מילה גסה. היום אני בחוף הצוק ליד מלון מנדרין, 10 לפברואר 2020. 6 מעלות בתחילת הריצה, 6 מעלות בסיום הריצה. אומרים שזה היום הכי קר השנה, ולכן אני ברכב. רוצה לדבר איתכם על אולטימט פרפורמנס. סט מוצרים, הכובע שלהם והכפפות. נתחיל בכפפות. אז הכפפות עצמם אני מידה לארג'. אפשר בעצם ללבוש אותם בקלות, דרך אגב כפפות לובשים, לא אותים, אותים זה אלו שאין להם אצבעות, ככה, אז אין בעיה בעצם ללבוש את הכפפות האלו, כמו שאתם רואים, עשויות מ-94% פוליאסטר, כל זה סיליקון לאחיזה, אזור של הטאץ', נושמות, סבבה לגמרי, אני אתן לכם עוד טיפ, אם חם לכם, אז בדרך כלל יש אומרים שיש שני מצבים עם הכפפות ובלי הכפפות, אבל אני יש לי עוד מצב אחד שבאמצע, שבו בעצם אני מחזיק את הכפפות ככה, והחלק הפנימי של הידיים שלי נשאר חם. בנוסף יש פה את הכובע הזה, one size הכובע הזה, מתאים לכל המידות מה שנקרא. יש לו את הכיסוי הנחמד הזה על האוזניים, מי שרוצה, מי שלא רוצה, אפשר כמובן להוריד אותו. כל הזמן, לפעמים אתם יכולים לראות אותי בתמונות, אני אוהב לקרוא לעצמי לוטנט לטניק. אבל הכובע עצמו כמובן גם סוג של דרי פיט, 94% פוליאסטר, שומר טוב מאוד על חום, מזיעים בו, שלא תחשוב שלא מזיעים בו, אבל הוא באמת סבבה במקומות קרים, ורצתי איתו בחודשיים האחרונים בהרבה מקומות קרים, גם הכפפות, גם הכובע, סבבה לגמרי. תזכרו, השקעה במוצרים כאלו היא לשנים, מכיוון שלא רצים איתם כל השנה, ויש כאלו שלא סובלים מקור, ויש כאלו שסובלים הרבה מאוד מקור. אז ציוד כזה נשמר לי לשנים, יש לי כובעים וכפפות כבר 5 שנים בלי בעיות. סך הכל, אם אני מוריד את זה, גם אפשר לראות, גם בואו נסדר לנו קצת את השיער. אתם יכולים לראות, אין סימנים, סבבה לגמרי. ואם תשאלו אותי, אני ממליץ. רוצה בדרכים טובות. תודה רבה.